יחסי חוץ, אתה מפרסם איזשהו פוסט שעוסק במדינת סלובניה, שלמעשה מכירה באופן רשמי בארגון חיזבאללה כארגון טרור. אז בוא באמת תספר לנו. אני אתן הקדמה בשני היבטים. קודם כל, בסלובניה יש ממשלה חדשה שמתפקדת ממרץ 2020, קצת לפני הקורונה. מי שעומד בראשה זה יאנס יאנשה. דרך אגב, הוא היה הראשון מכל ראשי המדינות לתמוך בטראמפ. איך שהסתיימו תוצאות הבחירות, הוא אמר טראמפ ניצח. זה הבחור. ערכתי אותו בארץ ב-2018 במסגרת התפקיד שלי, והוא הבטיח לי, באותה תקופה סלובניה רצתה להכיר ברשות הפלסטינית, כלומר בפלסטין כמדינה, הוא הבטיח שאם הוא יהיה ראש ממשלה הוא יהפוך את התמונה, זה באמת מה שהוא עשה. בהקשר הזה מעניין עוד משהו, יאנס, כמו במאבק בישראל בין ימין לשמאל, זה קיים גם בסלובניה. הבן אדם מורשע בשחיתות בבית משפט זוטר, וזוכה על ידי בית המשפט העליון, וחזר להיות ראש ממשלה. סיפור מאוד מאוד מעניין. אנחנו כרגע רואים גם את הפוסט שכתבת. הוא מוגדר כביבי הסלובניו, מכל מקום השגנו את מה שרצינו, הפך את חיזבאללה לארגון טרור, ויש עוד בשורה מאוד מאוד משמחת, צ'כיה פותחת משרד אינטרסים בירושלים, זה עדיין לא שגרירות, ואני רוצה להסביר למה המדינות הללו, שהן כל כך פרו-ישראליות, לא פותחות עדיין שגרירות בירושלים, אני מאמין שיבוא יום וזה יקרה. משום ש... יש באירופה את המדינות המסורתיות שהן יותר ביקורתיות כלפי ישראל, יותר פרו-פלסטיניות כמו גרמניה, צרפת, הן לא אנטי-ישראליות, אבל הן יותר פרו-פלסטיניות שמבקשות שלא נעשה צעדים שיטיבו רק עם ישראל, ולכן צ'כיה מאוד מאוד נזהרת. כמוה, כמו הונגריה, פותחים משרד אינטרסים בירושלים, זה גם רב משמעות. מלבד זאת השבוע, ואני כל כך שמח שחבר הכנסת עוזי דיין כאן, קיימת איזשהו דיאלוג עם חברי פרלמנט אירופי, אני רוצה לציין עוד משהו. הרבה בימין, ואני קורא את זה שוב ברשתות החברתיות, לא אכפת להם מהאירופים בכלל, אני חושב שזו טעות, ואני חושב שהדיאלוג שאוזי מקיים בתור יושב ראש אגודת הידידות של ישראל עם האיחוד האירופי, מאוד מאוד חשובה, וספר לנו מה היה שם. אני רוצה לחזק את זה. אנחנו אוהבים לא לאהוב את האירופאים, מסיבות די מוצדקות למען האמת. כן. אנחנו אוהבים לומר שאירופה זה כולו מקשה אחת. זאת שגיאה, זה לא נכון. אני מסכים. ואני יודע את זה. ואנחנו אוהבים בעיקר.